שמישהו בכלל רוצה להסתכל עליי, כאילו, אין סיבה כזאת, כי הוא הכל. היי, וואה, קונסיף, מה שאת דיבור הזה? את יודעת כמה אנשים רוצים לראות אותה? את יודעת כמה אנשים מתלהבים שאני אומרת להם שאני מכירה אותך? באמת? באמת, ליהו עלי, בטח, ברור. לא מעדים לי תכפר לך מהמשיק הבן. את כשהיא יוצאת השמש, ואת צריכה להגיד, חירי, יש שמש. את מחייכת בשמך. לג מחמר עוזב כחלות בקט. אישי הולך לצאת גשם על עינו. את מה זה מתבעשת? וואו. כן, אבל אני בחיים לא אטובק מעונן. חמודה, תקשיבי לי טוב. למה לי זקלין, יש כמה שנים עלייך. אם תהי יפה, ועד המזנן. אני רוצה שאת תהי, מה שקוראים אותו. שחזקה. תקשיב לי טוב. תקשיבי טוב, בחורה צעירה שמביא לי השעיר, שנשיכה כמו חיל ואבי אבק, מקלקלת שמי בזה כופף. זה לא סתם כופף, זה קל, בקל, בקל, בקל. דלדורות של כלבים שבאו ממרוקו, היו מנקים שם מציל המלך, והוא בא להרץ, התחיל לעשות תחזית כבר. Me too.